מספר ח' 16 לחדר מספר 4. כן, כן, קדימה, תיכנסי, כן. חיסון ראשון או שני? שני. שני, אוקיי, רגע, זה... כן, זה נראה לי שני. לא, עצוב של הלחץ של העבודה, רופאים עובדים המון. אוקיי, איזה יד את צריכה? שמאל. זה חיסון ראשון, אמרנו. שני. זה חיסון ראשון. טוב, את לא מפחדת, נכון? ממש מתחיל לכאוב לי האזור. לא, הכל טוב, זה חלק מהתסמינים, זה יעבור לך. זה גם ממש ממש כואב לי הראש. לא, הכל טוב, זה הגיוני, זה תסמין מאוד נפוץ. זה גם צומח לי זנב. אדום. לא. שחור? זהב. זהב! תפעילו את האזעקה! אבל אני צריכה עזרה. אופי מפה! רגע, מה זה התו הסגול, התו הירוק? אני לא כל כך עוקב. מה הבעיה? התו הסגול זה שמירת מרחק אחד מהשני, מנעות מהתקהלות וחבישת מסכה. והתו הירוק זה מה שהשגנו במלחמת ששת הימים. מה? זה הקו הירוק. אני דיברתי על התו הירוק. נכון. זה תווי קנייה שאפשר למחזר. בגלל זה הם ירוקים. תודה. בכיף. תו ירוק ותעודת זהות, בבקשה. זה גם מתקלה, נכון? כן, כן, זה נהיה אקולוגי. כנס. תודה. חיסון ראשון של חבורצ'יק. כן, יאללה, יאללה, יש לי דברים לעשות, יאללה. היי, וואו, מה את עושה? מה זה? לא הייתי מוכן, מה? רגע, שנייה. בסדר? היי, וואו, מה? לא עזרת אותי, לא כלום, נו, מה? בחייה, נו, תני לי שנייה. זה בסדר אם אתה מפחד. מה? אני לא מפחד, הנה, הנה. הנה. שלוש, נו מה, נויה, חייבים לחשוב על משהו. אני יודעת, אבל לא עולה לי רעיון, כלום. רגע, אם אין לנו רעיון לסעמק, זה לא אומר ש... זה משהו ששווה סעמק! אני שמחה באותה מידה שאני מפוחדת. סעמק! אז איזה זרוע, ימין או שמאל? שמאל. ותתכונן. קצת... וזהו. וואו. זה אמור לכאוב עד כדי כך? כן, יש אנשים שהרבה יותר רגישים. אני יכול לצאת?
כן, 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 אתה יכול לצאת. ולחכות? זה לא צריך לחכות שזה בסדר הכל. זה לא 15? גם לא 15. אוקיי. הכל בסדר. ביי, ביי, להתראות. טוב, ציון, במקרה הכי גרוע הוא ישמע מצקבה, וכולנו יודעים שזאת רק אגדה. שימו לב חברים, תמיד שאומרים דבר כזה בסרט, סצנה אחר כך יש תפנית בעלילה. וואי, זה ממש קורה. מה זה? אתה שומע את הים? לא, רגע, זה לא זה. זה לא מכאן. היי! כן, סליחה. זהו זה! אני שומע מצעי קול! וברגע הזה גיבור על חדש הגיע לעיר, ושמו מיצימן. מי אחראי על השם הזה? כואבת לי בטן כבר כמה חודשים, ושום רופא לא יודע מה זה. אז הלכתי למיצימן שיעזור לי. שתי מי אגסים מוגזים וזה יעבור לך. פרוויה. נו? אוקיי, זה עבר. וביום הזה סיפורו של גיבור התחיל. לאן הכוחות הלא אפקטיביים האלה יובילו אותו? לאן זה יוביל אותנו? מי שותה מי אגסים? איך זה לעזאזל קשור לסוגי מתחסנים? שמישהו יעצור את הזום המטריד הזה! והכל בפרקים הבאים של מיצימן. אתם רואים חברים? אמרתי לכם. בואי גברת, את מורכבת. מה? אני לא רוצה לדעת את הסדרה בכלל. אוקיי, שנייה, וזהו, אוקיי, שנייה, שנייה, אוקיי, שים את זה על זה. אוקיי, אז תחכה 15 דקות בחוץ ואתה יכול ללכת. אבל נחכה 15, כן? נחכה לתרם אותה על זה. דקות? ומי הזמן לזה? למה מי עקף את ההנחיות? הנה הוא! איתן! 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 איתן, אנחנו פה! איתן! למה עשית את זה, איתן? יכלת פשוט לחכות 15 דקות. אוי, איתן!